ביחד אפשר. כתבה ריקי זקן. בואו נשמור על העולם שמח ונקי. א' זה נעים, ב' זה נחמד, וכולנו בעד. אז בואו יחד נצעד ברחוב נקי ושמח, בו כל פרח נשמח. נהנה מן הירוק עם שיר וצחוק. כי כולנו ירוקים בין ירוקים, אוהבים שירים וצחוקים. פרחים צומחים כאן כל הזמן, לכל פרח יש ריח מיוחד רק שלו, וכולנו בעד לחיות בשלום. בואו נהנה מסביבה נעימה וחביבה, כי ביחד אפשר לחיות באהבה. זה לזה נעזור על עולם יפה לשמור. עצים שאומרים, מה אומרים העצים? כתבה ריקי זקן. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, העצים כאן והם נשארים. איך לא שמעתם שהעצים מדברים? כל היום בין צמרות מתברברים, פסגות ברוח מתבדרים, העצים מבדרים. חשוב שתשמע כל מה שהם אומרים, רק צריך להיות קשובים, העצים מספרים דברים חשובים. על כל עונה הם אומרים אחרת, על כל עונה יש לעצים על מה לספר. ועץ עם עץ מדבר, איך עליו חורף כאילו מיער, ועץ אחד רצה שהחורף יישאר, כי יש עצים שאוהבים חורף. אבל תראה, העצים לא עוצרים, יש להם עוד הרבה מה לומר, והם אומרים. כל יום, כל רגע בו אתה מקשיב, כל רגע שאת המבט אל העץ אתה שולח, העץ אומר שהוא שמח. מנשב לו עץ בסתיו, ראה העץ אמר, יש רוח, מעט קר. ובקיץ עץ יבש, כך כובע מבקש, הנה בא השמש. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, מתברברים, מתבדרים. Thank you.
בלון פורח, כתבה ריקי זקן. הביטו, אני אף. בלון ענק, נושף לרוח. בלון ענק, צבעוני, מתחתיו בתוך סל. הנה אני. משקיף על העולם, מלמטה העולם, משקיף עליי. היי, אתם שומעים? הנה, זה אני, בתוך הסל, מתחת לבלון הצבעוני. כך או כך, הכל נסלח, בין אם ראיתם אותי, ובין אם לא כל כך. בין כה ובין כך, אני שמח, הבלון שלי פורח. בלון בשמיים, כתבה ריקי זקן. הנה בלון שברח לשמיים, וילד יושב בקצה המים. אבקנים עפים לרוב, שמש מקשקשת, חזק וצהוב. ולשמש חיוך מעולם אחר, את כולנו מעורר. ילד רואה בלון שברח לשמיים. שואל, האם זה הבלון שלו, אשר ברח מזמן, אף רוקד לו, בן ענן. והשמש לא עונה, כן חבר, זה הבלון שלך, אף רחוק, עד למחר. זה הבלון שלך, רוקד ושר. השמש מבטיחה, אל תדאג, אשמור לך, תמיד כאן בשבילך, אני השמש שלך. ולשמש חיוך מעולם אחר, את כולנו מעורר. לענפים הבלונים, כתבה ריקי זקן. יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים. מאחורי ההר הכי רחוק שאפשר, רחוק מכל דמיון מוכפר, עולם אחר מוסתר. העננים שם שקופים, ולשם עפים הבלונים, כשהם עפים
כמו בועות מתופפים בשלל צבעים. מעבר לשדות רחוקים יש חיצים מחוקים, לשם עופים הבלונים כשהם עופים. הם לא עובדים בחלל חיצון, הם לא הולכים לישון, רק נחים מנופחים בשמיים מרחפים, ברוח הם רוקדים. מזדנבת רוח בין עננים שקופים, מגיעה רוח למעלה ההר, מעיפה בלון מאושר. מצליח לפרוט ענן, להציץ, להתקרב, בשמיים יש בלון אוהב, בצורת לב. מבין ידיים הוא פרח, לשמיים הוא ברח, עם הרוח חלף, ואף לו, אף. בין בניינים, במעבר הבלונים, הכי רחוק שאפשר, אף בלון מאושר. לעולם הבלונים, אשר מאחורי ההר, הוא חזר. כי יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים. היום בו נעלמו המילים, כתבה ריקי זקן. זה היה יום רגיל, לא חם מדי, לא קר, ובחוץ מקרית ומקר, ואינם אומרים דבר, לא שלום, לא מה נשמע. כך ביום רגיל שקע העולם בדממה. כולם מחייכים, מסתובבים בדרכים, ואיך יכולתי להבין מה טוב לו, מה לה, ואף אחד אינו אומר מילה. נאחזתי בשתיקתי, גם אני הבנתי בין צלילים, הגיע היום בו נעלמו המילים. נעלמו המילים מן העולם, כעת שותקים כולם, ממשיכים בשקט במלאכתם. נעלמו המילים מהעולם, נעלמו המילים, אך הצהוב של השמש התחזק, הצהוב של השמש כעת מרתק. כל אחד מבין אותה אחרת, מבין אותה אחרת. בשקט נעלמו המילים, אך את כולם כעת השמש מעניינת. וכולם מנסים להקשיב מה היא אומרת. האם היא אומרת? כל אחד מבין אחרת. בשקט. כי כשנעלמות המילים, מתחזקים הצבעים. ואפשר לשמוע את השמש אומרת בלי מילים. נעלמו המילים, נותר רק צחוק, שאפשר לשמוע מרחוק. אפשר לשמוע את הכחול, את הירוק. היום בו נעלמו המילים והותירו צלילים, במקור ציפורים שתקו החברים.
עין טובה, רואה חבר טוב, לב רגיש, מרגיש, חלום מתגשם, פתאום. בלי מילים, נותר רק צחוק, שאפשר לשמוע, מרחוק. טוב לכתוב, כתבה ריקי זקן. אורי גדל, כבר סיים גן חובה. אורי כותב את המילה אהבה. זו המילה הראשונה שאורי למד לכתוב. זה יוצא לו קל וטוב. אהבה, אורי מצייר עננים מסביבה, הוא מראה למי שבא. תראו, זו אהבה, כתבתי לבד, לכתוב זה קל וטוב. אהבה, זו מילה קלה כלילה. א', תמיד, התחלה, ב', שנייה, התחלה. אורי מראה לכולם, אורי אומר שאתם יכולים גם. אהבה, זו מילה קלה כלילה, לכתוב זה קל וטוב. זכר ונקבה, כתבה ריקי זקן. ככה זה בעברית, יש זכר, יש נקבה, יש שלוש ויש שלושה. הוא נסע, היא נסעה, הוא ישב, היא ישבה. ככה זה בעברית, יש זכר, יש נקבה. חבר אחד, חברה אחת, הוא יפה, היא יפה. שני חברים, שתי חברות, הם טובים, הן טובות. אתה אחד שלומד, את אחת שלומדת. בעברית, זכר ונקבה, אומרים אחרת. חברים אוהבים, כתבה ריקי זקן. כשאוהבים זה כל כך פשוט, מגיעים עם נשיקה וחיבוק. כשאוהבים כל כך קל, מסתדרים, זה הכלל.
שאוהבים זה הרגע הנכון. בכל מצב מוצאים פתרון. אף מקרה אינו אסון. כשאוהבים זה טוב יותר. טוב יותר כשאוהבים חבר. בחירות, כתבה ריקי זקן. ניצוץ של הבנה, פרי של חוכמה. אני בוחר באהבה, אני בוחר בנשיקה חביבה. להיות חופשי ומוגן, לחבק את כל ילדי הגן. אני בוחר בחבר, אני בוחר לחבק גם את האחר. חושב שהוא אחר, אולי האחר הוא אתה, הוא אני. כולנו אחרים, שונים אחד מהשני. כולנו אחרים, בוחרים בחיוך, לשיר שירים, בשפות מוכרות ובשפות זרות. שפת אם אחת, לאהבה בין כל השפות. בעולמנו הגדול, המסתובב, בגופנו הקטן, בתוך כל לב. ישנו אדם עם חלום, בוחר בשלום. תודה, אנחנו משפחה גדולה. כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת, שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עליה לחץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.